הבן שלי נורא שמח שעוברת רכבת כל פעם. זה הפך להיות האובססיה של כל ילדי השכונה. אחרי 4 שנים של עבודות בנייה ודחייה של 1.5 שנים, שדרות ירושלים ביפו מתאוששות לקראת פתיחת הקו האדום של הרכבת הקלה. אנחנו המקום הראשון שככה פתח שולחנות שוב על השדרה ונתן מענה של קפה, מים, באמצע שדרות ירושלים. העירייה לפני שנה אמרה עוד 2 חודשים, ולפני 0.5 שנה אמרה עוד 1 חודש, וכן הלאה וכן הלאה. הרכבת הזאת תיסע בסוף שנה הבאה. די. אמיתי. 2022. כן, בסוף שנה הבאה היא תיסע, בעזרת השם. מוקלט מצולם. מוקלט מצולם. יהיו לך 2 מסילות, שביל לאופניים באמצע, ואזורי מסחר משני הצדדים. הבנו שפה על שדרות ירושלים הולכים לעבור, מדברים על 70 מיליון אנשים בשנה, ואמרנו, אוקיי, אנחנו רוצים להיות כאן. עלות כל פרויקט הקו האדום של הרכבת הקלה בגוש דן, כ-18 מיליארד ו-200 מיליון שקלים. מחצית מ-12 התחנות נמצאות ביפו. במקור, השדרה הזאת הייתה אמורה להיות היהלום שבכתר של השלטון העות'מאני. באותה תקופה יש לנו בנייה של הרם בלאס בברצלונה, שאנזליזה בפריז, זאת אומרת, כל עיר גדולה, ים תיכונית, יש לה איזו שדרה במרכז. המטרה היום היא להפוך את שדרות יפו למקום שרלוונטי, רלוונטי במפת הבילוי התל אביבית. כבר נבנים פה 5-6 בתי מלון חדשים, יש פה אווירה של חול. הולכים פה לפתוח איזשהו קונספט חדש, עסק, זה קצת מפחיד אותי. אני לוקח פה ריזיקה על עצמי שהיא בהרבה ריזיקה שאנחנו שמנו פה המון. יש פה מזווינו הרבה עסקים שסגרו, אנשים שבאמת אכלו אותם. 1, 2, 3, 4 עסקים, עסק ענק שסגר בגלל הרכבת. החסימה פה של הכביש, היא הרגה אותם. לא נראה לי שהוא נמצא עכשיו פה, כי הוא נפל לחובות, ממש. בן אדם שקרס. אני בינתיים לא מאמין לאף אחד, כל עוד הוא לא נמצא, הוא לא קיים. בינתיים זה סיבובים, רעש, כל הלילה, אני גר פה גם, כל הזמן פיפ, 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 הלוך וחזור, ונראה לי גם שיהיה המון תקלות. תקלות לאנשים שעוברים מפה, תראי איזה פאודה פה. אין סימנים. זה היה, את יודעת, מצב שכבר כאילו אי אפשר לשרוד. בגלל הטירוף של העבודה, ופתאום את אומרת, אוקיי, רוח רפאים. גדלתי בשדרה הזאת, וראיתי מקומות באמת שגדלתי עליהן, שנסגרו. כמה לקוחות איבדתם מהתקופה הזאת? המון, המון, המון. מ-100% ירדנו ל-30. אבא שלי, זיכרונו לברכה, השאיר לי את העסק. אני פה איזה 20 ומשהו שנים. חי את השדרה, גדלתי ביפו, מכיר את יפו על כל צורותיה ועל כל זמניה. ואז שמו לי גדר מול החנות, ולא היה גישה, היה עבודות, היה רעש, היה אבק, לא יכלנו לעבוד. אני עדיין מגלגל את החוב של ההלוואות הזה, בטח. היה קשיים שכבר אמרתי, מה אני צריך את הכאב ראש הזה, אבל נשארתי, מה אני אגיד לך? אני מגיע, זה מה שכל החיים עבדתי בעבודה הזאת. עירייה לא מתחשבת, אף אחד לא מתחשב, חשמל הכל, כמו שעון הם מוצאים את הכסף בזמן, אף אחד לא עזר לנו. במהלך התקופה הזו, טוענים התושבים, לא היו הקלות בארנונה או בנטל ההפסדים. אז מה בכל זאת כן נעשה? המורבות שלנו בעיקר זה גם לתווך את הפרויקט הזה לתושבים, לבעלי עסקים, למצוא ולנסות לייצר פתרונות ומענים אל מול כל הקשיים. סיבסדנו עבור הלקוחות באמצעות מטבע וירטואלי, מטבע קולו עם חברת קולו. הסיבסוד היה מאוד משמעותי, למעלה מ-90 עסקים לקחו חלק. ניגשנו את המקום הזה, את השדרה, באמצעות מימון וסיבסוד של הסעות, יפואית קראנו לזה, שבה התושבים יכולים חינם להגיע לפה ממקום למקום, מבת ים בעצם לתל אביב. עם תחילת העבודות ב-2018, הוקמה קרן לסיוע לעסקים הנמצאים מול עבודות חפירה תת-קרקעיות של הרכבת, למימון משותף של עיריית תל אביב, משרד האוצר ומשרד התחבורה. רק שהקו ביפו, שאיננו תת-קרקעי, נוצר מאחור. 4 שנים אני סובל סבל מוות. כל העבודה הזאת, התשתיות שעשו פה, שמה לב שהכל מגליצה, כל המים נכנתי. מכה ראשונה 50,000 שקל הלך לי. העירייה באה, עושה לי דוח, למה אני מציל דברים. אני קיבלתי מעל 25,000 שקל דוחות. בחברת נטע, האחראית לתשתיות, מתעקשים, סוחרי ותושבי יפו יקטפו בקרוב את הפירות. בינתיים, ההמתנה הארוכה לא מסייעת להרגעת החששות.
אנחנו חלק מהעסקים פה, שהתבססנו, על רוב הלקוחות שלנו שבאים עם האוטו, עוצרים, והם ממשיכים מעלה. עכשיו אין, זהו, נגמר. פתחנו עוד סניף מול בלומפילד שמה. בשביל שיעזור לנו למה הלקוחות שלנו לא יכולים להגיע לפה. לא מספיק רק שהרכבת תעבור, צריך לעשות פה שינוי קוסמטי לכל האזור. יעלה קצת עבודה, אבל לא נראה לי שיהיה פיצוץ. סדרות ירושלים ביפו עברו מהפך מוחלט, ונסיעת המבחן האמיתית של הרכבת ושל ההבטחות הגדולות קרובה מאי פעם. ברור שהפנים של יפו הם לעבר מי שעדיין לא פה, ולא למי שהיה פה. היום, אם אתה במתחם נוגה, זה אחד האזורים הכי יקרים בארץ לגור. זאת אומרת, אתה יכול להשכיר דירת שני חדרים ביותר מ-6,000 שקל לחודש. זה דבר שהוא הגיוני. אם היית אומר את זה לתושב יפו לפני 20 שנה, הוא היה מאשפז אותך כנראה באברבנל, שזה גם לא רחוק. זה אולי הסיור הכי יפה שלנו מבחינה ויזואלית, אבל אנחנו משתדלים גם להביא את כל המורכבות ולדבר גם על התקופה הזאת שבה העסקים סבלו, וגם על אלה שאינם איתנו עוד.